ערב טוב לכולם. אנחנו ממשיכים בסדרה שלנו, אורחות צדיקים. כידוע לכם, לפני שבוע לא היינו כאן בגלל תשעה באב, צום תשעה באב. היום בעזרת השם אנחנו ממשיכים. השיעור האחרון דיברנו על חרטה. אדם שמתחרט על מעשיו לטוב ולרע, מתחרט על העבירות, אז כמובן שזה מועיל לו. מתחרט על המצוות, מפסיד את המצוות. היום אנחנו נדבר בפרק הבא, שזה פרק 12, על כעס. מידת הכעס. כמובן שאם נשאל בכל קהל וקהל, אם יש מישהו בקהל שיכול להעיד על עצמו שהוא לא כעסן, אז יהיה מאוד קשה למצוא אנשים שמסוגלים להרים את היד. נכון שיש כאלה שיגידו לך, תראה, אני לא מתעצבן אלא אם כן מעצבנים אותי. והתשובה לאנשים האלה תהיה, ואם אתה מתעצבן כשלא מעצבנים אותך, סימן שאתה חולה נפש. אם אדם סתם הולך ברחוב, שמח וטוב לב, ופתאום סתם מתחיל לצרוח ולהשתולל. סתם. צועק על איזה עמוד. משה, מה קרה לך? לא יודע, פתאום בא לי עצבים. אז ודאי שאדם כזה הוא לא נורמלי, כן? רוב האנשים על מה כועסים? שמכעיסים אותם. נכון שלפעמים על שטויות אנשים כועסים, אבל בכל זאת היה משהו, כן? האם מותר על פי התורה בכלל לכעוס? גם שמכעיסים אותך ומעצבנים אותך וכו' וקשה, האם מותר לכעוס או לא? זו השאלה. בפרק זה נדון בכל המקרים לגבי כעס, כעס שלילי, כעס חיובי, אם יש כזה דבר בכלל. תנסו לעקוב בשיא הריכוז. כל הכועס, אומרים חז"ל, במסכת נדרים עמוד כ"ב, כל מיני גיהינם שולטים בו. מי שכועס, מיד מכניס את עצמו לחוסר שליטה. כל הדינים של הגיהינם, תכף נבין מה זה, שולטים בו. שנאמר בקהלת י' א' פסוק י', והסר כעס מלבך והעבר רעה מבשרך ואין רעה אלא גיהנום. איך יודעים? יש גזרה שווה. שנאמר, יש פסוק, כל פועל השם למענהו וגם רשע ליום רעה. חז"ל ידעו במסורת, בקבלה, מדור לדור, יש פסוק, כל פועל השם זה למען עצמו, הכוונה למען כבודו, כל מה שבראתי, בראתי לכבודי, כתוב, אנחנו אומרים בתפילה כל בוקר, ברוך אלוקנו שבראנו לכבודו, והבדילנו מן הטועים, ונתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. אז כאן כתוב בפסוק, כל פועל השם למענהו, בסופו של דבר, כל מה שהשם עשה, אפילו שבאמת זה למען האדם, ולהטיב לאדם, בסופו של דבר, הכל מתחיל ונגמר בהשם, זה ברור, כן? וגם רשע ליום רעה. הרשעים, מה יהיה סופם? בגיהנום. ליום רעה. וגם כתוב, הסר כעס מלבך, והעבר רעה מבשרך. אתה רוצה להינצל מהמשרפות? תדאג לו להיות כעסן. איך אומרים בארץ? קריזיונר. ככל שתהיה יותר עצבני, כך תשלם מחיר יותר כבד. הרבה אנשים, אני מבטיח לכם, מניסיון של שנים רבות, הם פשוט לא משערים שכל פעם שהם מתעצבנים וצועקים ובועטים ומקללים ומגדפים, כל פעם שהם עושים כזה דבר, הם אפילו לא מדמיינים מה גודל האבון. אם כל פעם שאדם היה מתעצבן, על המקום היה מפסיד 100 דולר. יש מישהו שהיה מתעצבן? במקרים בודדים היה כזה דבר. בודדים לחלוטין. רק שממש ממש עשו לבן אדם עוול גדול, אולי אז הוא היה מאבד אפילו את 100 דולר. רוב המקרים אדם היה מחייך. אני פעם ראיתי מעשה מאוד מעניין. איפה שגרנו היה מה שנקרא בארץ פסאז'. אתם יודעים מה זה פסאז'? זה כמו מין רחוב כזה מקורה, שיש לו גג, חנויות בתוך מין מול כזה. טוב, הייתה שם חנות נעליים, והיה שם בעל החנות ומוכרת.
ובעל החנות, הבן שלו למד איתי בבית ספר, אז כשהיינו רוצים קצת הנחה על נעליים, היינו הולכים לקנות מהם נעליים. פעם אחת הלכתי לקנות נעליים. החבר שלי לא היה, אבל היה אבא שלו והמוכרת. והמוכרת הייתה צועקת ומקללת ומדברת נורא והיום. הייתה מתעצבנת ורבה עם איזה מישהו שם. איך שנכנסתי לחנות, היא ראתה קליינט נכנס, שלום אדוני, חיוך כזה מזויף, ופתאום שכחה מכל הצעקות. אחרי שנים ראיתי שזה כתוב בספרים, שהאדם בשיא העצבים שלו, בשנייה אחת אפשר להשתיק אותו. מה שכאן רואים שהכל בשליטה. הכל בשליטה. אבא שלי פעם סיפר סיפור שהייתי ילד. אתם יודעים, בארץ לפעמים אוהבים להתלוצץ. לא שזה טוב, אבל זו המציאות. הוא סיפר לי שהוא היה צעיר, אז היו פעם, לפני, אני מדבר איתכם, לפני 50 שנה בערך, אתם יודעים איך היו מוכרים חלב בארץ לפני 50 שנה? היה באיזה חלבן, בא עם אופניים ועם בקבוקי זכוכית, מביא לך חלב ולוקח את הבקבוקים של אתמול. שוטף אותם, ממלא אותם חלב, ככה מביא חלב טרי. לא היה כמו היום, הכל מפוסטר, חנויות, תעשייתי. אז פעם אחת הוא הביא חלב והיה חם, אתם יודעים, בארץ חם. ופעם אחת הוא הביא חלב והוא היה מקולקל. ואחד הפועלים כעס שהביאו לו חלב מקולקל. והוא חיכה, קראו למוכר חלב הזה שמיל. מה זה שמיל? שמיל זה שמואל, רק ביידיש. מו הם אומרים מי, כן? הוא הם אומרים היא. השמו זה שמיל, שמיאל, כן? הבנתם? במקום להגיד שמואל הם אומרים שמיאל. חסידים, המפתח של ההונגרים וכו'. כן, כמו שאומרים בוריחי, כל הדיבור הזה, כן? אז הוא היה אומרים, איך קוראים לך? שמיל. אז הפועל צעק לו מלמעלה, היי שמיל! אז הוא הרים את הראש למעלה, שפך עליו את כל החלב, שזה בעצם היה שמנת. מהקומה השנייה, החלב נפל לו ככה על הראש. אז הוא, החסיד הזה, היה כנראה גם כן חם מזג, מה שנקרא תפס קריזה, והתחיל לרוץ. עכשיו הפועל נלחץ מאוד. מישהו רץ להרוג אותך במדרגות, אתה בלחץ, יש לך 20 שניות להחליט איך אני ניצל ממוות. אז אבא שלי אמר לו, תירגע, הוציא מטבע של חצי גרוש, לא יודע כמה, לפני 50 שנה, מטבע ששווה כמו כמה בקבוקי חלב. הוא אומר, אבא שלי, השמיל הזה רץ, רץ, רץ במדרגות, נכנס למפעל, עמד לחנוק את הפועל. אבא שלי עמד בדלת ואמר לו, שמיל! הושיט לו את המטבע של החצי גרוש הזה. היר, כך! אומר, היית צריך לראות איך בשנייה כל הכעס שלו נעלם כלא היה. לקח את המטבע, הסתובב והלך. שכח מהמכות, מהצעקות. איך אומרים, הלוואי כל יום תשפחו עליי חלב. מה רואים מכאן? שהכל תלוי מה יוצא לי מזה. כמו תמיד, בתמיד זה מגיע בסוף לשורה תחתונה, משתלם לי או לא? משתלם להתגבר על הכעס או לא? משתלם לקום בבוקר לתפילה או לא? משתלם לעשות חתונה מופרדת, צנועה, כמו שכתוב בהלכה או לא? משתלם להתגבר על יצר של הגזל או לא? הכל זה עניין של מה משתלם או לא מה, כך שאדם משכנע את עצמו. משתלם לי או לא משתלם? בואו נקרא כמה מהדברים שאומרים לנו חז"ל, רבותיי, זה דברים שעומדים ברומו של עולם. כל הכועס, אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו. תראו, אדם בזמן עצבים, תגיד לו עכשיו, הגיע זמן תפילת ערבית. אוף, עכשיו ערבית, מה אני מדבר איתך, מה אתה אומר לי? מה זאת אומרת, ערבית? אני פעם הייתי בישיבה עם איזה רשע אחד, אז בזמנו עוד לא ידעו שהוא רשע. נתנו לו הרבה כבוד, אבל אני כבר ידעתי, לצערי הרב. רוח הקודש. לא רוח הקודש, ממעשים שראינו. אני הייתי קצת קרוב אליו, ראיתי דברים שעושה לא כהוגן,
ומטרת הפגישה באמת הייתה כביכול לגשר בינינו. איך אפשר לגשר בינך לבין אדם שעושה דברים נגד השם יום יום בשיטה? קשה, לא? שומעים? ישבו שם איזה שלושה אנשים, אחד מהם רב, אחד איש עסקים, עוד אחד איזה איש עסקים, ואותו אחד, ואני, עכשיו היינו חמישה או שישה אנשים. אחד מהם היה רב אחד צדיק, שגם הביאו אותו לפגישה. וכבר הגיע זמן שקיעה, שקעה חמה כבר. וההוא, כל הפגישה הייתה, הוא סידר אותה למען עצמו, כן? כבר עברו 10 דקות, 20 דקות, מתחיל להיות חושך גמור בחוץ. ואני רואה שהרב ההוא, הצדיק, אוכל את עצמו, שכבר הפגישה הזאת נמשכת שעתיים, הייתה אמורה להיגמר תוך 20 דקות. כבר שעתיים היא נמשכת, ועוד לא התפללנו מנחה. אז פתאום ההוא אמר, הרב הצדיק לרשע, אמר לו, כבודו, מנחה. התחיל לצרוח, לא צריך מנחה. אני פותר אתכם ממנחה. ממש ככה, במילים האלה. זה יותר חשוב עכשיו. הכבוד שלו יותר חשוב ממנחה. זה בדיוק מה שכתוב כאן, רבותיי. כל דבר שכתוב בספרים, אם יש לך זכות, מרים לך משמיים במציאות, איך זה תמיד קורה. גם לזה צריך עיניים. יש כאלה, יש להם עיניים, אבל עיניים להם ולא יראו. אחד הדברים הגדולים שמספרים תלמידיו של חכם בן ציון אבא שאול זצ"ל, הוא כוח העיון שלו על החיים. איך הוא היה מעיין על כל דבר קטן וקטן, על כל פרט ופרט. מאוד מאוד מעניין. איך הוא רואה את כל מאמרי חז"ל, כל מה שכתוב בגמרות, כל מה שכתוב בספרים הקדושים. הכל בחיי היום-יום. יש הרבה אנשים לומדים גמרא וקוראים בספרים הקדושים, אבל לא מצליחים לראות במציאות איך הכל מוחשי. גם לזה צריך זכות. פעם סיפר לי זה אחד, אדם צדיק גדול, הוא סיפר לי איך הקדוש ברוך הוא מדבר איתו, יום יום. אומר לי, תראה, אני לא מדומיין, אתה מכיר אותי, אני שונא בבות, שונא את כל הבלופים האלה, אבל אני כבר פיתחתי סוג של דיאלוג עם הקדוש ברוך הוא. אמרתי לו, מה אתה מתכוון? תלמד אותי. ידעתי שהוא תלמיד חכם, אדם רציני, לא פוזאי, לא אחד שמחפש כבוד, להפך, בורח מאוד מהכבוד. אמרתי לו, תלמד אותי מה אתה מתכוון. אז הוא אמר לי ככה, תשמעו טוב, הוא אמר לי, אני למדתי באיזו ישיבה לבעלי תשובה, ואני הבאתי לישיבה הזאת איזה רב אחד שהצעתי אותו בתור מלמד. הראש ישיבה הסכים, והמלמד הזה לימד שם איזו תקופה, והוא היה מאוד קריזמטי, הוא משך אחריו הרבה מהתלמידים, ונהיה מין כזה ניגוד אינטרסים בישיבה. יש את ראש הישיבה ויש את הרב הזה, ויש ביניהם קצת חילוקי דעות, והחצי מהישיבה נדבקה במלמד הזה שאני הבאתי, הוא אומר. יום אחד החילוקי הדעות האלו הגיעו למצב שאי אפשר לגשר ביניהם. הרב ההוא שאני הבאתי, הוא אומר לי, החליט לקום ולעזוב. הוא אמר לראש הישיבה, שמע, זו ישיבה שלך, יש בינינו אי הסכמה על דברים מסוימים, אני קם והולך. התפטר. חצי מהישיבה קמו ועזבו. אמרו לרב ההוא שעזב, אנחנו באים איתך, איפה שתלך ללמד, באים ללמוד אצלך. חצי מהישיבה קמו ועזבו ביום אחד. אותו צדיק אמר לי, הייתה לי חלישות הדעת גדולה מאוד. הרגשתי השם, אני הבאתי את המלמד הזה, והישיבה עכשיו נחצתה לשתיים. אז הוא אמר לי, רציתי עכשיו לעשות איזה מעשה כדי לחפר, כאילו שלא נעים לי היה מהראש ישיבה, לא נעים לי. אז פניתי לרב, שהוא חתן של הרב אורי זוהר, אמרתי לו, תעשה טובה, תדבר עם חמך הרב אורי זוהר, שיבוא וידבר בישיבה, לתת שיחת חיזוק, הוא דמות אהובה, והוא מדבר יפה ומוסר וכו'. ככה ישמעו שהוא בא לדבר בישיבה, זה יעודד קצת את הראש ישיבה, שרוחו הייתה קצת, איך אומרים, שפלה באותם ימים. אז זה שפנו אליו, חתן של רב אורי זוהר, אז הוא בעצם זה שסיפר לי את הסיפור.
הוא סיפר לי את כל המעשה. הוא אומר, ככה הקדוש ברוך הוא מדבר איתי יום יום. מה פירוש? הוא אומר, אני רציתי לעזוב את הישיבה. הוא לימד אז אצל הרב אלבז בישיבת אור החיים. אחד הישיבות החשובות לבעלי תשובה בעולם, ובארץ בפרט. יש שם כמה קומות, מאות של תלמידים, בעלי תשובה לתפארת. הרב ראובן אלבז הוא הראשון שהתחיל את תנועת התשובה. תזכרו, אם פעם שואלים אתכם, מי הראשון שימציא את הדבר הזה להחזיר יהודים בתשובה בדור שלנו? להתחיל לדבר עם חילונים ולמשוך אותם לבוא ללמוד תורה ושיתחילו לשמור מצוות? התשובה, הרב ראובן אלבז, הוא הראשון. אחרי זה באו כל המפורסמים האחרים. לא לשכוח את זה, הוא הביא את טייסי קרב, מפקדי טייסות, הוא מדבר בהתלהבות. הוא באמת אדם שזכויות שלו מתחילות כאן ואף פעם לא נגמרות, כן? קיצור, אותו הרב שפנו אליו, שידבר עם חמיו, הרב אורי זוהר, שיבוא וידבר בישיבה שנחצתה לשתיים, באותו יום החליט שהוא רוצה לעזוב את הישיבה וללכת ללמוד לבד עם כמה תלמידים. להסתגר באיזה חדר, בלי כאב ראש, רק לא היה נעים לו מהרב אלבז. כשהרב אלבז צדיק וזה, הוא ייפגע, הוא ייקח ללב, שאחד המלמדים הוותיקים רוצים לעזוב, אז הוא התפלל חזק לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לי תשובה, אם אתה רוצה שאני אקום ויעזוב, ואני אלך ללמוד לבד עם כמה תלמידים כמו שאני רוצה, או שאני צריך להישאר בישיבה הזאת, להמשיך ללמד פה את כל העשרות תלמידים, ואולי זה מה שאתה רוצה. אני לא יודע מה התשובה. אני רוצה ללכת ללמוד לבד עם כמה תלמידים. אבל זה לא אומר שזה רצון השם. אולי השם רוצה שישאר שם עוד כמה שנים וילמד. הוא לא יודע את התשובה, זו שאלה קשה. בקיצור, הוא עומד ומתפלל כל הבוקר מעמקי הלב. ריבונו של עולם, תענה לי בבקשה היום, אני צריך לתת תשובה אם אני עוזב, עם כמה תלמידים או לא. איך שהוא סיים את התפילה, בא אליו אותו בחור שהביא את המלמד ההוא בישיבה, שבעקבות זה הישיבה נחצתה לשתיים, והוא בא אומר לו, תעשה טובה, תדבר עם חמך הרב אורי זוהר, שיבוא וידבר אצלנו בישיבה, אל תשאל, מלמד אחד עזב וחצי מהישיבה עזבו יחד איתו. וזה שבר לראש ישיבת הלב. ובדיוק הוא מסיים עכשיו בתפילה, ריבונו של עולם, אני לא רוצה לפגוע בכבוד הרב אלבז. שומעים מה הוא אומר? פלד, תראה לי אם אתה רוצה שאני אעזוב או לא, אני לא אעשה שום דבר ללא רצון השם. בדיוק הוא קיבל את התשובה. מלמד שם עזב, ושבר לראש ישיבת הלב. לא צחוק, מה אתם חושבים? מלמד עוזב, זה כמו איזה בית ספר א' ד' גורדון. השפן קיפל נזלת, מביאים פלגמט אחר שילמד. השפן קיבל נזלת. עד שיש לך רב רציני, תלמיד חכם אמיתי, שהוא מעודד את כל התלמידים ומעלה אותם בלימוד, והוא פתאום מחליט לעזוב. מה אתם חושבים, זה צחוק? אז הוא אמר, השתבח שמו, לא עבר כמה דקות, קיבלתי כבר את התשובה. נשאר עוד כמה שנים בישיבה, כן? אנשים, זה מה שנקרא עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו. יש אנשים, יש להם עיניים, אוזניים, הכל. אבל הם לא מתפקדים מבחינה רוחנית, מבחינה פיזית, העיניים שלהם רואים את כל מה שאסור לראות. מבחינת אוזן, הכל מה שאסור לשמוע. אבל דברים רוחניים הם לא רואים. למה? אין להם את הזכות. אבל מי שדבק בהשם, השם מדבר איתו. בין הדברים, אפילו מפה של גוי, אפילו מפה של בעל חיים, אפילו מפה של איזה רשע שאתה עובד אצלו, שאתה עושה בשבילו איזה עבודה, פתאום אתה מקבל ממנו תשובה על דברים שאתה צריך. אתה רואה איך השם מדבר איתך מבין השורות, או בין הספרים, או כמה פעמים קרה לך בחיים שיש לך שאלה ואתה מכניס דיסק. אין יום כמעט שאני לא מקבל איזה, לפחות הודעה אחת ממישהו, הייתה לי שאלה שהורגת, משגעת אותי, מישהו נתן לי דיסק, הכנסתי, איך שהתחלתי לשמוע את הדרשה, ענית לי על כל השאלות שהפריעו לי. איזה השגחה. אבל לא לכל אחד יש את הזכות. יכול היה גם לבוא לו דיסק שבכלל לא שייך לשאלות שלו, סתם, עניין אחר. גם זה השגחה, רבותה, רק אנשים לא רואים. מדברים איתם, מראים להם, הכל, לא רואים. כל שני וחמישי מתקלקל לו הטלפון, הוא לא מבין, הקדוש ברוך הוא אומר לו, מספיק עם הטלפון הארור הזה, מספיק עם העבירות, אתה לא רואה שהטלפון מתקלקל
כנגד דרך הטבע, הרי טלפון חדש מחזיק כמה שנים, לא? רק קיבלת אותו, נפל למים. קנית חדש, עבר שבועיים, עלה עליו איזה אוטו נשבר. פתאום ככה לא עובד, נתקע, חברה פשטר, כל מיני דבר. לא מבין רמזים. עוד, ראש בקיר. לא מבין, לא מבין, לא מבין. אז ככה הוא רואה, כמו שהוא רואה. יש לו תירוצים, החברה פשטה רגל, החברה לא טובה, הזה לא טוב, הזכוכית שהחברה עשתה לו שווה גרוש. כן, ודאי. אז כל אחד רואה מה שהוא רוצה לראות. ודאי. אז הוא אומר ככה, כל הכועס אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו. כמו שאמרתי לכם, ההוא בשביל הכבוד שלו, בזמן של עצבים, לא צריך מנחה. אני פותר אתכם ממנחה. וואה, נהיה משה רבנו. אני לא חושב שמשה רבנו היה אומר, אני פותר אתכם ממנחה. אבל זה בשביל הכבוד והעצבים שלו. אני פותר אתכם, איזה צעקות. וההוא ישב שם, ראיתי אותו מוריד את הראש, ואוכל את הלב, הרב הצדיק ההוא, ואמר לעצמו, איך נקלעתי לפגישה הארורה הזאת? אם הוא היה יודע, מתפלל בשתיים מנחה. לפני שהגיע לפגישה, כן? הוא לא חלם שזה ייקח מעל שעתיים. כל הכועס, אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו. רואים היום בדורנו אנשים עם מידות רעות ומקולקלות, איזה חורבן הם זורים בעולם בגלל שפגעו להם בגאווה והם כועסים ופגועים. הכל אגו, הנעלבים, כל דבר קטן מעליב אותם. ואף משכח תלמודו או מוסיף טיפשות. תכף נגיע גם לזה. שומעים? מה זה משכח תלמודו? למדת, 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 פתאום אתה לא זוכר כלום. מה קרה לי? אני לא מבין. דברים שהייתי יודע, אני פתאום לא זוכר כלום, אני מתבלבל, מצטט לא נכון. ממה זה בא? מכעס. איך יודעים את זה? משה רבנו כעס פעם אחת, נשתקחו ממנו הרבה הלכות. עד שבא אחד בשם עתניאל בן כנז וחידש אותה מכוח הפלפול. שומעים? זאת אומרת, אפילו משה הענק שבאדם, ברגע אחד של עיבוד השתונות וכעס, השתקחו ממנו הלכות. שלמד אותם ישירות מהשם, לא מהספרים. כי כעס בחק סילים ינוח. הכל מבוסס על פסוקים, רבותיי. שלא תחשבו שאני נותן לכם עכשיו איזה שיעור באיזה פסיכולוגיה שהגה אותו איזה הוגה דעות. כן? איזה יווני, באתונה. מדברים איתכם על הפסוקים של הקדוש ברוך הוא. איך אתה יודע שכעס מביא אדם לטיפשות? כי כעס בחק סילים ינוח. תראו אנשים שיש להם פתיל קצר, בזמן שהם מתעמתים ורבים, הם מתחילים להגיד דברים שאחרי זה תמיד הם מצטערים עליהם. אחרי שמשמיעים להם את ההקלטה, וואו, איזה אידיוט אני, איזה טיפש אני, חמרתי כאלה שטויות. הרי אני בעצמי לא מאמין בזה, זה סתם מרוב העצבים. אתה רואה שבזמן העצבים אתה מאבד את האשתונות. אני פעם ראיתי מעשה שהיינו ילדים, אמא והבן שלה, הוא היה בן 6, והשכנה, שומעים? אמא והבן והשכנה, זקני מצוות, הלכו לים, חוף בת ים. האמא הביאה אבטיח וסכין, היא חותכת האבטיח והיא נותנת לשכנה לפני הבן שלה את החתיכות העסיסיות, ולילד היא השאירה את הלבן, החמוץ. מה הילד עשה? מה אתם אומרים? ילד בן 6, כיתה א', חטף לאמא את הסכין מהיד, סכין ענקית, גדולה כזאת, אתם יודעים, שחותכים איתה אבטיחים. סכין רצינית, גם כבדה. מה עשה איתה? מה אתם אומרים? נו, ניחוש אחד. עוד דקר אותה ודקר אותה. עשה משהו יותר גרוע. תפס את הסכין, חוף בת ים, מי שמכיר איפה שיש את השובר סלעים. יש שם סלעים, אין גלים, לא איפה שהגולשים. חוף הסלע, אם אני זוכר נכון, קוראים לו הסלע, כן? מלא, מאות אנשים בים, מאות, זה כמו בריכה, אין גלים. אתה יודע, יש שובר גלים. תפס את הסכין מרוב עצבים, והעיף אותו לתוך המים, והיה מלא באנשים, כל חצי מטר יש ראש. לא אשכח את הרגע הזה בחיים שלי, אני מדבר איתכם, זה היה לפני 40 ומשהו שנה.
הסתכלתי על כל המחזה הזה, איך הסכין עפה באוויר, עפה, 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 יואו, אם זה היה נכנס למישהו בלב. מישהו יכל למות מזה. נפל בתוך המים, נס משמיים. תראו מה זה כעס. עכשיו, מה היה קורה לילד הזה, נגיד? אם זה היה הורג מישהו. וואי. קודם כל, היום מכניסים אותו לאיזה מוסד למשוגעים, והוא לא יכול... הוא היה לו כבר קטם לכל החיים וטראומה. דבר שני, באמריקה יכול להיות שגם היו לוקחים לאמא את כל הילדים האחרים. אם הילד שלך בגיל 6 כבר רצח מישהו, משהו פה לא בסדר, שהולכים לך כל מיני קציני מבחן וכו', אני לא יודע איך זה בארץ. זה היה נגמר רע מאוד. וזה עוד ילד, רבותיי. שומעים אותי? אתם איתי כולם? תראו מה זה כעס. וידוע, שימו לב מה אני אומר, רבותיי, להקשיב לי, בין הסושי והגרעינים והשתייה, תשתדלו גם קצת ממה שאני אומר להקשיב, כן? שמעו טוב. ובידוע, שימו לב, שעוונותיו מרובים מזכויותיו. אם אתה רואה אדם עצבני, כל דבר קטן מתעצבן, צועק, משתולל, זורק כיסאות, תדע, ידיעה, שיש לאדם הזה יותר עוונות ממצוות. בשמיים המשקל שלו נוטה לצד השלילי. שנאמר, גם זה מפסוק. מה חשבתם, מישהו החליט להמציא איזה סיפור? הכל מפסוקים. שנאמר, שמעו טוב, ובעל חמה רב פשע. בעל חמה רב פשע. מי שהוא בעל עצבים, קריזיונר מה שנקרא בארץ, סימן שפשעיו מרובים, רב פשע. מה ההבדל בין חטא, עוון ופשע? חטאתי, עוויתי, פשעתי, מה ההבדל? חטא זה בשוגג, בלי כוונה. או שלא ידע שאסור, או שלא ידע שהיום שבת, לא שם לב, טעה, בטעות הוא נגע. זה נקרא שוגג. חטאתי. מה זה אביתי מלשון אבון? זה במזיד. יודע שאסור ועושה. יודע שאסור להדליק אש בשבת, יש לו תאווה לסיגריה, נשבר, מדליק. זה במזיד. יודע שאסור. קשה לו להתגבר, נכנע ליצרים. זה נקרא אביתי. מה זה פשעתי? הבנו בשוגג, הבנו במזיד. מה זה השלישי? פשעתי, כמו שאומר המלומד כאן, על מנת להכעיס. לא רק שאני עושה בכוונה, אני בכלל לא הייתי מעוניין לעשות. אני עושה בכוונה לעצבן את השם. עכשיו מביאים בחתונה אוכל גלת כשר בצד ימין, אוכל של גויים בצד שמאל. יש כאלה חתונות באמריקה לצערנו הרב. צד אחד כשר, צד אחד נבלות וטרפות ובשר חמורים. יהודי שם, חילוני. יש לך עכשיו כשר פה, אתה לא צריך להתאמץ ולשלם פי שתיים. מגישים סטייקים כשרים, דגים כשרים, הכל כתוב המלך, כן? בכוונה הולך לחזיר. בכוונה הולך לבשר בקר, אבל לא כשר. גם פה יש בשר בקר. בכוונה הולך לשם, להכיס. את מי? את אבא שלו, את הרב שלו, את אשתו, את ההורים, את כלל, את הקדוש ברוך הוא, על מנת להכיס. ואתה רואה בני אדם כשהם כועסים ומחזיקים בכעסם אינם משימים ליבם אל מה שעושים. הוא כבר לא חושב צלול. למה אומרים לך אל תרצה אדם בשעת כעסו? עכשיו בן אדם צורח, משתולל, מקלל, נהיה אדום כמו עגבנייה. מה אומרים לך? עזוב אותו עכשיו. לא, תן לי להתנצל בפניו. לא נעים. עזוב, תחכה שירגע. למה? לא רציונלי. עכשיו אתה תבוא, עוד יכול באמת להרוג אותך גם, ועוד יותר להשתולל. אז תראו מה כתוב כאן. ועושים הרבה עניינים בכעסה מה שלא היו עושים בלי הכעס. שהוא לא כועס, הוא זורק כיסאות? לא. הוא מקלל? הוא צועק? הוא שובר? הוא זורק דברים? לא, נכון? כל זה מה גרם לו להתנהג כמו קוף? מה גרם לו להתנהג כמו קוף? שהוא כולו בוער באש, מכעס. המן,
על מה המן איבד את כל עושרו וגודלו? הוא היה איש הכי חשוב בעולם, המן, יימח שמו. יותר עשיר מהמלך אחשוורוש. המלך אחשוורוש עושה לו כבוד. כל האנשים ברחוב משתחווים אליו. הוא האיש הכי עשיר בעולם. יותר עשיר ממה שהיה ביל גייטס היום. תחשבו, 127 מדינות תחת שלטון המלך אחשוורוש, והמן יותר עשיר מהמלך אחשוורוש. אז תנסו לדמיין איזה עושר היה לו. כל מי שרואה אותו חייב להשתחוות אליו. אתם מכירים מישהו כזה בעולם? ישר רואים אותו, כולם משתחווים? רק רב אחד מסרב להשתחוות לו. אבל לא רב פשוט מהאוניברסיטה. רב אמיתי מהסנהדרין. מרדכי היהודי. חברי הסנהדרין. מה זה צחוק? זה אחד האנשים החשובים בעולם. מסרב להשתחוות לו. תעביר. גאוותן טיפש. מה אתה נכנס עם הרב של היהודים עכשיו לקונפליקט? תעבור, תמשיך ללכת. וחמתו בערה בו. מה הוא אמר לאשתו? כל זה אינו שווה לי. כשאני רואה את מרדכי אינו קורע ומשתחווה ולא זע מפניי. והורג אותי. כל הכבוד שבעולם וכל העושר לא שווה לי כלום. למה? זה מעצבן אותי היהודי הזה. בגלל הכעס שלו, תלו אותו ואת עשרת בניו על עץ. איזה סוף היה לו, בגלל הגאווה והכעס, שבדרך כלל הולכים ביחד. לכן אי אפשר שינצל הכעסן מחטאים גדולים. אי אפשר להיות כעסן ולא לעשות עבירות. אין כזה דבר. וכן אמר אליהו לרב יהודה, לא תרתח ולא תחטא. אם תשלוט בריתך שלך, אל תרתח. כן? אז אתה גם לא תחטא. זה גמרא מסכת ברכות עמוד חפתת. ועוד כתוב בעירובין, מסכת עירובין סמכי, בשלושה דברים ניכר האדם. מכירים את האמרה הזאת? בכיסו, בכוסו ובכעסו. מה זה כיסו? קמצן או לא קמצן? פעם אחת סיפרה שיצא לפגישה עם איזה אחד אמריקאי, יהודי אמריקאי, לאיזה מסעדה במנהטן. פגישה ראשונה. בפגישה ראשונה הקמצנים נלחמים בעצמם מאוד לקחת את הפגישה הראשונה למסעדה מכובדת. לא נעים לקחת אותה לשתות איזה קפה ככה, אם אתם מבינים, איך קוראים לקפה הזה, הרשת של הקפה, של הקמצנים? יש לה איזה שם, מישהו אמר לי שבארץ יש כזה... קופיקס, קופיקו. לא, לא יודע אם של קמצנים, של החסכנים. קופיקו, 5 שקל. זה עלה לשש. עלה לשש, וואה, חורבן. ועדת חקירה, עלה לשש. שומעים? תשמעו טוב. בקיצור, הוא לא לוקח אותה עכשיו לקופיקו קפה, לקופיקס, לפגישה ראשונה. אולי איזה יום אחד תהיה אימא של ילדיו, כן, רוצה לעשות רושם ראשוני. אז הוא לוקח אותה לאיזה מסעדה, הוא סובל כל הלילה, מחייך חיוכים מזויפים, והלב שלו נשרף על כל מה שהיא מזמינה, כן? מכירים את זה, לא? אבל אני שואל אתכם שאלה. האם פעם חלמתם שאתם תשבו במסעדה ואחד מביא בחורה לפגישה ותוך כדי הפגישה הוא קם עם שקית ומתחיל לאסוף מהשולחנות אוכל שאנשים שהלכו השאירו? נגיד חתכת עוף, הוא אוסף, עוטף את זה, לוקח חתכה מהסטייק, חותך עם הסכין, לוקח את מה שטוב, והוא מתחיל תוך כדי הפגישה ואומר לה, זה בשביל הכלב, it's for my dog. בסוף התברר שמעולם לא היה לו דוג, לא היה לו כלב. לא יודע, אולי איזה מחמאה בשבילו. תוך כדי פגישה ראשונה, הקמצנות כל כך שולטת בו שהוא אפילו לא יכול לראות עכשיו שאריות על השולחן ולא לקחת אותם. שומעים? זה נשמע כמו מיסטר בין. אני לא יודע מי זה מיסטר, אבל זה נקרא בכיסו. שומעים? מה זה כיסו? מה זה כוסו? איך הוא שותה? יש כאלה ככה. בירכתי כבר שם. מכירים את אלה? רבי, ריבונו של עולם, תחכה שיתקרר, מה אתה עושה לנו עכשיו צפצופים?
יושבים אנשים מכובדים, פתאום עושה רעשים. או, מכירים את אלה שבמכה מרביצים את כל הבקבוק? כמו עשיו שאמר לי יעקב, עליתני, פתח ככה את הפה, שפך לו את כל המרק לתוך הלא הארור שלו. How big was his mouth? לא יודע, לא הייתי שם. שומעים? אז מה אנחנו רואים מכאן? ככה שותה, כך שופח את כל המים לדרך ארץ. רואים שהאדם הזה אין לו דרך ארץ, כן? ומה זה בכעסו? איך הוא מתנהג בשעת מתח, עצבים, עימות, ויכוח? למשל, יש אנשים, אבל הם בודדים, שאפילו שמכעיסים אותם ומעצבנים אותם, אם תשאל אותו עכשיו מה ההלכה, הוא אומר את האמת. אפילו שזה נגד הוויכוח, נגדו. תגיד, מה כתוב בשולחן ערוך? כמו שאתה אומר או כמו שהוא אומר? כמו שהוא אומר. אז מה אתה טוען? הוא לא יגיד כמו שאני אומר. אתה לא הבנת, אתם לא מבינים, מי אתם בכלל? אני כבר 20 שנה לומד. את כל העולם הוא יסלף כדי שיתאים לוויכוח. תפסו אותו, עושה איזה עבירה, אז הוא מתחיל עכשיו לסלף את הפסוקים. אתם לא הבנתם, זה מה שהשם מתכוון. ברור, כדי להצדיק את מעשיו הרעים. הרב בן ציון אבא שאול אומר, גם זה כתוב בערכות צדיקים, אם אתה רוצה חבר טוב אמיתי לכל החיים, תבדוק אותו בשעת החס אם הוא מודה על האמת. אם בזמן שהוא עדיין הוא עצבני והצבנו אותו והכעיסו אותו ומחאיבים לו וכו', הוא עדיין לא זז מילימטר מהאמת, זה חבר טוב. תדע שאדם כזה הוא אף פעם לא יסלף וירמה בשביל התענוגות האישיים שלו. כי אם בשעת עצבים הוא עדיין מתעלה על עצמו ומודה על האמת, קל וחומר שהוא רגוע וכו', כן? בואו נראה עוד כמה דברים מעניינים. הכעסן אין לו חן בעיני הבריות. מי שעצבני ונרגן, יש לזה מילה, נרגן, כל היום מתלונן, כל דבר מפריע לו, כל דבר נותן הערות, כל דבר, הוא שנו בעיני הבריות, אף אחד לא סובל אותו, אפילו אנשי ביתו, בנים שלו, בנות שלו, אשתו, כולם מצחקקים מאחרי הגב שלו, אפילו שרועדים לידו, הגנרל הגיע, הגסטאפו מופיע, כן, קג'בי הגיע, איך שהוא יוצא מהבית, איך אומרים, ברוך שפטרנו מעונשו של זה. אף אחד לא אכפת לו ממנו, זה רק הכל העמדת פנים, בגלל שרועדים ממנו. אין לאף אחד מצב רוח עכשיו למצבי רוח שלו, כן? לצעקות שלו, לעצבים שלו, לוויכוחים, אז כולם עושים לו ככה עם הראש. העיקר שתוק. בסדר, העיקר שתוק. מה אתה מודה לו? אם אני לא יודע לו עוד 10 שעות הוא יחפור לי בראש. עדיף לעשות לו ככה עם הראש ונקבל קצת שקט. אין ברירה. אין ברירה עם אנשים כאלה. מה אתה יכול לעשות? הכעס מביא אדם לידי מחלוקת. חצי עולם שונאים אותו והוא שונא חצי עולם. זה לא טוב, הוא לא טוב. עם כולם הוא רב. שהוא כועס עם חבריו, יריבו עמו והוא עמהם. מחלוקת מביאה לידי שנאה ולידי שנאה. הכעס מבטל את כוונת הלב בתפילה. מי שעצבני הוא לא יכול להתרכז בתפילות. למה אתה ככה? לא יכול להתפלל. מרוב שאני עצבני, מה, הוא עצבן אותי, הוא עשה לי ככה. הוא לא יכול להתרכז. הכעסן לא יהיה חכם גדול, לא יכול להתרכז בלימוד. הכעס מבריח מליבו את חוכמתו. הורס לו את כוח הריכוז. עכשיו האדם שהוא עצבני, אפשר לדבר איתו עכשיו על איזה סוגיה בתוספות? הראש שלו עכשיו בשיא העצבים, מה, הוא יכול להתרכז? מונע מעצמו מוסר ותוכחה. הוא לא יכול לשמוע מוסר, הוא עצבני, כן? אף אחד אין לו אומץ להעיר לו. אף אחד לא יכול להעיר לו. כי כל אדם יפחד ממנו להגיד לו ענייניו. כי הוא ירגז עליהם. אני זוכר שהייתי ילד, היה אצלנו בשכונה, היה קיוסק. והיה איזה אחד, גרוזיני מימי הביניים, שהיה לו לוח כזה עם חרוזים.
לא היה לו קופה. אתם מכירים את הימים, אתם צעירים רובכם, לא, אתם לא ראיתם כאלה דברים. רק אם היו מחשבים את זה עם חרוזים. אז אני אומר, היה לו חרוזים, הוא היה עושה חישוב עם החרוזים. אני לא יודע איך עושים בדיוק, אבל עם החרוזים היה מזיז ימין, שמאל, כנראה בגרוזיה ככה היו עושים. ושאני הייתי הולך אליו כל יום לקנות במבה, ביסלי, ילד בבית ספר יסודי, היה את החבילות גלידה הארוכות האלה, אתם מכירים את הגלידות בארץ? בתוך כזה קרטון ארוכים ודקים, היה לו עיתון, היה לו עיתונים כאלה, הוא היה עוטף אותם בעיתון. עכשיו הוא עומד מעבר לדלפק והמקרר הוא בצד השני, אז אתה פותח לבד את המקרר, אתה בוחר את הגלידה, שם את זה עד הדלפק ואתה צריך לשלם לו. עכשיו אוי לך, אוי לנשמתך אם החלטת תוך כדי שהוא עושה את החשבון עם החרוזים להחליף את הטעם של הגלידה. אני הייתי רועד יומיים, טראומה ממנו. איזה פרצוף היה נהיה לו, הוא עומד לקרוע אותך לחתיכות. כאילו ממש רוצה לרצוח אותך. כל החטא שעשית, שהוא לקח את הגלידה וניל, והתחיל ככה להזיז את הידיים עם העיתון, ואמרת לו, רגע, רגע, סליחה, אני רוצה בננה. איזה מבט היה נותן לך. היית קופה. עכשיו השאלה, מה היה מתגבר אצלך יותר? התאווה שלך לגלידה השנייה, או הפחד שלך מאותו אחד? שומעים? איך, עכשיו תאר לך שאחד כזה יש לו ילדים בבית. אתה פעם ביום צריך לעבור את הטראומה הזאת, יומיים אתה רועד. הם כל דקה צריכים לעבור את זה, לא יכולים לצייץ בבית. מדהים, מדהים. מדהים, אני אומר לכם. תשמעו טוב. כמה זה מסוכן להיות כזה כעסן. ואז, הכלל הוא כזה. אין הכעסן מקבל שום מידה טובה. הוא לא יכול להתחבר לטוב. כלום. כל עוד הוא בעצבים והוא מתלונן ומפריע לו, הוא לא יכול להתחבר לשום דבר טוב שבתורה. כלום, לא לצדקה. יבוא אליו אני עכשיו. אשתו הצבנה אותו עכשיו. הוא רותח מעצבים, הוא יוצא מהאולם חתונות, מעשן איזה כמה סיגריות להירגע, בא לו איזה חסיד עם הכוס ככה, עם המטבעות, עוד יותר מעצבן אותו. כבר מעיף לו את זה מהיד. מה עשיתי לך, אדוני? מה לו ולא? כלום. זה העצבים של מקודם. אבל אם הוא רגוע ושמח, מוציא לו ישר איזה $10, הכניס לו בתיק, תהיה בריא חביבי. מה השתנה פה? זה אותו אחד, אותו קבצן. אלא מה? אם אתה במוד של כעס, אתה גמור. רק רשע יבוא ממך. ואם אתה במוד של רוגע וכו'. דברי חכמים בנחת נשמעים. גם המלמד בכיתה של ילדים, אם הוא קפדן מדי, אף אחד לא לומד. כולם רועדים. פוחדים לשאול. הוא יעשה פרצופים, הוא ידפוק על השולחן. פעם זה היה יותר גרוע, היו נותנים מכות עם הסרגל באצבעות, היום זה נגד החוק. שוברים לאנשים את האצבעות של הידיים. התלמידים היו, האצבעות שלהם היו נפוחות כמו גולות. מהמכות של המלמד עם המקל. אבל היום ברוך השם, אנשים קצת נהיו יותר בני אדם, הפסיקו להיות ברברים, והם כבר לא מרביצים עם מקל. אבל הבעיה שהלשון היא הרבה יותר גרועה ממקל. עדיף כבר שתיתן מכות עם המקל, מה שתרצח את הילד עם הלשון החלקלקה שלך, כן? אני מכיר אנשים שבגלל העצבים שלהם זרקו איזה מילה לתלמיד ורצחו אותו. הוא ירד לגמרי מן הדרך. ממש ככה. הכעס גורם עזות לאדם. אתה נהיה חצוף. אתה נהיה אז פנים. אתם מכירים את הכלבים האלה שאתה עובר לידם, הם על הגדר רוצים לרצוח אותך, למרות שלא עשית להם כלום? אתה רק הולך במדרכה? הכעסנים הם אותו דבר. כל בן אדם הם מסתערים עליו. מה אני, אדוני, מה עשיתי לך? מי מכיר אותך בכלל? אתם מכירים את אלה שאתה יושב ברכבת, אתה מסתכל עליהם והוא מוכן להרוג אותך על זה שהסתכלת עליו? What are you looking at? What are you looking at, אומר לך? מה אתה מסתכל? לא נעים, כולם מסתכלים, משוגע. עוד שנייה יקום, יהרוג אותך. לעולם הוא לא יכנע ולא יודע על האמת. כשאמרנו
שתרצה להתחתן עם, שתרצה להתחבר עם חכם, עם חבר, בשעת כעסו, אם הוא מודה על האמת, תישאר חבר שלו, אל תוותר עליו לעולם. ואם לא תברח ממנו. הכעס מביא אדם לידי טעויות, לפעמים קריטיות. משה כעס על בני ישראל, אף על פי שזה היה בצדק, הגיע להם, והוא נענש על זה קשות. הוא אמר להם משפט אחד, שמעון האמורים. מה זה מורים? מלשון מורדים. טיפשים, איך אתם מתנהגים עם השם? הוא אמר את זה מתוך הצדיקות שבו, שכאב לו איך הם יכולים ככה להתנהג עם הקדוש ברוך הוא. בכל זאת הוא קרא להם בשם גנאי ונענש על זה. ואמרתי לכם קודם, בשעת כעס נשתקחו ממנו הלכות. מי לנו גדול ממשה רבנו עליו השלום שכעס בכמה מקומות בתורה? מי יודע? כמה מקומות בתורה מצאנו שמשה רבנו נכשל במידת הכעס? אף על פי שהשם בעצמו מעיד עליו שהוא האיש הכי ענב בהיסטוריה. כן? שנאמר, ויקצוף על אלעזר ועל איתמר. רגע, סבלנות. הוא כעס על אלעזר ועל איתמר. מדוע לא אכלתם את החטאת במקום הקודש? לשם שמיים הוא כעס, לא בשביל עצמו. מה אכפת לו איפה הם אוכלים? זה למען השם, כן? שימו לב. או שכתוב שימון האמורים, או ויח את הסלע. נתן מכה בעצבים בסלע, בזמן שצריך לדבר אל הסלע. ויקצוף משה על פיקודי החיל. כן? מה רואים מכאן? שאפילו אדם מושלם כמשה, כמה פעמים בתוך 120 שנה בחייו, הלוואי עלינו, 3 פעמים ביום, לא ב-120 שנה. אני עכשיו חותם, שנכנס רק 3 פעמים ב-24 שעות. זו התקדמות מרשימה מאוד, לא? עוד פעם אני אומר, אתה רואה שמשה רבנו, שהוא היה בן אדם, בכל החיים שלו 120 שנה, הוא כעס 3 פעמים. בוא נגיד, ליתר דיוק, התורה לא מדברת באמת על כל חייו, לא מתואר הרבה על הימים שהוא היה ילד במצרים, בארמון של פרעה, אולי גם שם, אבל זה כבר לא כתוב בתורה. מהרגע שהוא נהפך למושיעם של ישראל, והוא היה איתם 40 שנה במדבר, נכון? ב-40 שנה 3 פעמים, ושלושתם למען השם. לא שמישהו פגע לו באגו, או גנב ממנו כסף. לא. רק על זה שלא שמעו בכל השם הוא כעס. והתורה כותבת על זה בלשון שלילה. תאר לך שאתה כועס בשביל הגאווה והכבוד שלך. כמה זה חמור. אם משה שכעס למען השם, כאב לו על איך שעושים ומה שעושים, בסופו של דבר נענש ולא נכנס לארץ, מה יהיה איתנו? כן? מי שרגיל בכעס, אין חייו חיים. חיים שלו חיי גיהנום בעולם הזה. למה? אין לו חיים, למה? כי הוא נרגם בעצמו. אבל למה חייו אינם חיים? הכעס. כן? אם מישהו רוצה ללמד אדם בגלל כעסים, כמו שנותן לו סתירות ואז מלטף, זה משהו שהוא נחשב, כן? מותר בתורה. אתה יודע, יש היום סדנאות שמלמדים כביכול אנשים איך להשתחרר מהכעס. אתה יודע מה הם עושים? בצרחות. צרחות ונותנים מכות. מביאים להם כאלה שקים של המתאגרפים, והם באים, צורחים, הם אומרים לך, תתחיל כל בוקר את היום, לפני שאתה יוצא מהבית, תצרח, תוציא את כל העצבים שלך, תיתן מכות, תוציא את הכל, תנשום עמוק, וצא לעבודה. זה בדיוק מה שהתורה אומרת לא לעשות. בתורה כתוב שמי שיעשה כאלה דברים, יהפך לכעסן יותר גדול. איפה זה כתוב? אחרי הפעולות, נמשכים הלבבות. מה שמדליק אצל האדם, את ההתנהגות שלו היא, קודם כל הפעולות, ואחר כך הוא נמשך ומתמכר אליהם. זאת אומרת, מי שעכשיו ידבר טוב כל הזמן, אפילו שזה לא המהות שלו, אדם שלילי, אדם ביקורתי, אבל הוא ירגיל את עצמו השבוע, אני אדבר רק טוב, כיוון שהוא התחיל ככה,
הוא יימשך אחרי זה ויואב את זה וישתחרר מהדברים שהוא היה אומר לדברי גנאי. מי שיתחיל לצרוח ולתת מכות, זה מה שיהיה. הוא יהיה יותר כזה ויותר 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 עד שהשם ירחם לאן זה יגיע. אותו דבר, אותו דבר, גם אם אדם לא אוהב אוכל מסוים, שונא את זה, לא יכול... זה כמו למשל, אתה רוצה להניש מרוקאי שרגיל לאכול חריף והכל ככה אדום והסיסי, אתה מביא לו גפילטה פיש לבן, קר כזה מתוק, הוא אומר לו, אדון אל מליח, בבקשה, דג לשבת. איך שהוא רואה את זה, נהיה לבן. צריכים להגיד עליך, התגדל והתקדש מרבה. כן? למה? אמרת עליו. ואני אגיד לכם, רבותיי, במשך שנותיי, שהשתתפתי בהרבה שבתונים וסמינרים, זכיתי להכיר כמה מרוקאים שההורים שלהם שלחו אותם לגייצד באנגליה. זו ישיבה טובה מאוד, והם התחנכו באווירה בריטית, שאני לא צריך לספר לכם מה זה ההבדל בין מרוקו לבריטניה, כן? והייתם צריכים לראות איך המרוקאים האלה מלקקים את האצבעות ואוכלים גפילטה פיש עם אחרין הסגול הזה. עד שאני כבר לא יכולתי להתאפק ובאתי לאחד מהם, אמרתי לו, מרוקאי כמוך מרביץ כזה גפילטה פיש? אומר, אני לא יכול לחיות בלי זה. אמרתי לו, מעניין מה אבותיך חושבים על זה. הוא כבר שכח שיש בזה משהו מוזר, בגלל שהוא כבר 20 שנה. אז שאלתי אותו, איך נהפכת לכזה אוהב גפילטה פיש? הרי זה נגד הגנים. אומר, באבונותיי הרבים, אני נמדתי באנגליה. שומעים? מה אתה רואה מפה? שבפעם הראשונה שהוא נאלץ לאכול את זה בישיבה באנגליה, יכול להיות שהוא גם רץ לשירותים אחרי זה להקיא, כן? או שסגר את האף, או שבכלל לא רצה. רק לא היה מה לאכול באותו יום, אז הוא היה חייב לאכול. דג זה מצווה לאכול דג בשבת, כן? פעם שנייה הוא סבל קצת פחות, פעם שלישית קצת פחות, אחרי זה הוא התחיל לאהוב את זה. ככה היה אצלי בצבא עם חצילים. אני לא הייתי יכול להסתכל על חצילים אפילו. לא היה ברירה, היינו בטייסת, לא היינו יכולים ללכת לחדר אוכל בבסיס, היו זורקים לנו ארגזים עם חצילים. היה שם איזה אחד עופר, ביחידה שלי, הוא נפטר לפני כמה שנים, צעיר, מסכן. רק לפני שנה נודע לי שהוא נפטר. צעיר, דום לב, משהו. הוא היה הטבח שלנו, עופר מהקריות. הוא היה חותך לנו את זה, מטגן, עושה סלט חצילים עם מיונז. הוא היה יודע לבשל, אבל אני לא הייתי יכול לראות את זה. אבל לא היה מה לאכול, מה אתה יכול לעשות כבר? אז פעם אחת אתה אוכל ובא לך להקיא, ועוד פעם ועוד פעם, בסוף אתה מתחיל לאהוב את זה. היום אין אצלנו סעודת שבת, מיכאל, לפחות 7-8 סוגי חצילים על השולחן. כל הווריאציות האפשריות. שבת בלי סלטים של חצילים זה לא שבת. מה השתנה מאז להיום? התורה אמרה, תסוד, אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. אם אתה קמצן, אתה רוצה להפסיק להיות קמצן? כל בוקר תתחיל לשים מטבע אחד בקופת צדקה, קווטר. אפילו קמצנים, איך אומרים, עם מטבע אחד של רבע דולר הם עוד יכולים לחיות. מטבע אחד. חודש אתה שם קווטר. התרגלת. מעכשיו תתחיל שני מטבעות. אז בימים הראשונים יש כאב, אתה שם עוד מטבע, קצת כואב לך, אחרי כמה זמן אתה מתרגל, אחר כך אתה שם 4, התרגלת, אחרי זה אתה שם 2 דולר, התרגלת, אחר כך 5, התרגלת, עוברים 20 שנה, כל היום אתה מחלק כספים, איך אתה נהיית כזה נדיב, היית הקמצן של הכיתה? הרגלתי את עצמי כמו שהשם גילה לנו בתורתו, אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. כמעט כל האנשים חושבים הפוך. הם חושבים, אם אני אוהב את זה, אני מוכן לעשות את זה. אם לא, אני לא רוצה להתחיל. אומרת לך, התורה הזה או האמת, ואפילו שאתה שונא אותה, תכריח את עצמך להתחיל לעשות, ולאט לאט תתרגל. שאנחנו גדלנו בחוף הים בבת ים,
שהייתי רואה אז בזמנו את האנשים עם העניבות בקיץ, כל המורים והפוליטיקאים, וזה הייתי צוחק עליהם. איזה מסכנים אלה, תראה איך הם מתלבשים, או על הדתיים. מישהו חלם אי פעם בימים ההם שאנחנו יום אחד נתלבש רק אלגנטי ויפה וחליפות וזה, מי חלם על זה? אנשים שהתרגלו לג'ינסים וזה, אז לא היה אחורים של היום. היו לובשים בגדים, לא טלאים. אבל בכל זאת היו לובשים ג'ינסים, חולצות טריקו, כל מיני קשקושים. מי חלם שיום אחד אתה תתלבש כמו איזה נשיא מדינה, כן? בעולם הדת, אתה נכנס לאווירה, אתה בא למקום, שבת, כולם מתלבשים, ג'קטים, עניבות, כובעים. אתה לא רוצה להיות יוצא דופן. בהתחלה אתה סובל. או שחם לך, או שאתה לא רגיל, או שזה נראה מגוחך בעיניך. גדלת קיבוצניק עם ג'ינס וסנדלים וכובע טמבל. פתאום עכשיו מלבישים אותך כמו איזה שופט בבית משפט, עורך דין. לא כל כך אתה מתחבר, כן? עם הזמן אתה מתרגל. תבוא עוד 5 שנים, תחזיר אותו לג'ינס אם נראה אותך. לכו לרוב הבעלי תשובה שיושבים ביום בישיבות, תגיד לו, אני אתן לך $100, תסתובב בבני ברק עם ג'ינס, או ב-100 שערים. אתה השתגעת, אתה. ג'ינס? שכחתי מה זה בכלל. מה יש? אני אביא לך ג'ינס, אל תדאג, ג'ינס שחור, לא כחול. לא משופשף. שחור, נראה, איך אומרים? בסדר. צוחק עליך. אני הבאתי לאיזה תלמיד חכם חליפה מתנה מפה לארץ, שחורה. רק היה לה פסים דקיקים שכמעט ולא רואים אותם, עד שאתה לא מתקרב, אתה לא רואה, אם אתה עומד מטר מנו, אתה לא רואה את הפסים. אמר לי, מכילה, אבל זה יותר מדי מודרני. אמרתי לו, מה יש בזה? אומר לי, לא מכובד, אני מלמד בישיבה וזה, יותר מדי מודרני. תמיד משהו פשוט. הבנתי, אמרתי לו, אולי תמכור, אומר, מה שאני לא אלבש, אני אתן לאחרים? שומעים? מה אנחנו רואים מכאן? אנחנו רואים מכאן, רבותיי, שאחרי הפעולות נמשכים הלבבות ולא הפוך. לפני שמסיימים, מי שכעסן חייו אינם חיים, הוא לא מקבל אף דבר שקורה לו באהבה ובהבנה. אפילו על הקדוש ברוך הוא כועס. כל היום הוא מסתובב עצבני וממורמר על השם. אוף, נמאס כבר, כמה פעמים אני צריך להתפלל, כמה פעמים ביקשתי ממך תציל אותי, למה אתה לא שומע, למה ככה, למה קרה לי ככה, עכשיו דווקא בגשם, דווקא עכשיו היית חייב להביא לי פנצ'ר בגלגל. כל הזמן הוא מתעצבן, למה אין לו אמונה, הוא לא מבין שהכל לטובתו, הוא לא מבין את העולם, איך זה מתנהל. כל רגע ורגע הוא עצבני. כמה אנשים מתקשרות לרבנים לפקוט על מר גורלם, שהם חיים עם אריה בכלוב באותו בית. מה הוא עושה לי, כבוד הרב? בא לך מישהו בדלת, אני נותנת לו 5 שקלים צדקה, שבוע הוא ממרר לי את החיים. אם באים לנו אורחים, ככה לא קרואים, הורג אותי, הכל באשמתך, מה את מראה להם פנים? אם קצת הגיע חשבון חשמל גבוה, כמה פעמים אמרתי לך, זה כל דבר עצבים. איך אפשר לחיות עם אחד כזה? אף פעם לא יצדיק עליו את הדין, הוא לא יכול לעולם לעבוד את השם יתברך בשמחה. ולכן, כשיראה אדם שכעסו מתגבר עליו, קודם כל תשתוק, סגור את הפה. אפילו תברח מהמקום, שלא יחממו אותך. או שאם אתה חייב לדבר, תדבר בקול נמוך. תעשה לך חוק. לא משנה כמה מרתיחים לי את הדם, אני לא מגביה את הקול. מדבר בקול נמוך, ולא ירים את קולו בכעסו, כי המגביה קולו בשעת כעסו עוד יותר מגביר את הכעס בלב. כמה שאתה, הרבה חושבים, כמה שהעצבים שלך יותר מתגברים, ככה אתה צועק יותר. הפוך, בזה שאתה מרים עכשיו את הקול כדי להראות שאתה כועס, זה מדליק אצלך בלב עוד יותר כעס. ועכשיו אתה עוד קצת מרים את הקול, עוד יותר מתגבר אצלך הכעס. זה כמו שאומרים, מה בא קודם, הביצה או התרנגולת? שניהם אמת,
יכול להיות שהיה תרנגולת שהטילה ביצה, יכול להיות שהייתה ביצה וממנה יצא תרנגולת. תורה אומרים שהיה תרנגולת והטילה ביצה, כן? אבל בעיקרון זה יכול להיות כך וכך, כן? מה אני רוצה להגיד בזה? שברגע שאתה צועק, זה מגדביר את הכעס. ברגע שמתגבר הכעס, אתה צועק. ברגע שאתה צועק, עוד יותר מתגבר הכעס. זאת אומרת, אחד מדליק את השני. ימין, שמאל, ימין. ורק עולה, עולה, עד שאתה הורג מישהו. עד שאתה מעיף סכין. אתה מאבד שליטה, אתה יכול להרוג בן אדם. כמה רציחות היה בארץ על מריבה מטופשת של חנייה? או מי היה בתור לתחנת דלק, או כל מיני שהוא זרק מילה לחברה שלו. כל כלב שנובח, אתה חייב להתייחס אליו, אני לא מבין. מה אתה מתעצבן בכלל? אנשים, יש את הרוסי הזה שמדבר בדרשות שלי באנגלית, אם אתם שומעים אותם. הוא הכוכב. שואל הרבה שאלות. פעם אחת הלכתי איתו לאכול באיזשהו מקום, אחרי הדרשה. שעה מאוחרת היינו רעבים, אמרנו, נלך למסעדה שם. טוב, יושבים במסעדה, באו כמה טיפוסים, איך אומרים, דלא מעליה. לא אנשים משכמם ומעלה. אחד שם התחיל לנסות להעליב אותי. זורק מילים, כל מיני, איזה טיפש אחד. ואני אוכל וצוחק, ומבחינתי אני כבר לאנשים האלה, אני רגיל, איך שמתחילים לנבוח, אני מדמיין כלב בשכונה, קופץ על הגדר ככה כמו בבון ונובח. לכן אני לא מזיז לי בכלל. להפך, אני בז להם. כן, אז אני כלל לא מתייחס אליו. עכשיו אני רואה, הוא הרוסי, הוא חס על כבודי. והוא בוער. הוא בוער. אני אומר לו, תירגע, תהנה מהאוכל. מה אתה בכלל מתייחס אליו? תחשוב שזה כלב עובר פה ונובח. מה, תתייחס אליו? כלב נובח עלינו. אתה מתייחס אליו? לא. אל תייחס אליו. אבל דיבורים לחוד ומעשים לחוד. כבר לא יכול היה לשמוע את זה. הוא קם. אמרתי, אוי וי. הוא בא, מתקרב אליו. מכירים את אלה? עוד שני. כן. תופס לו את הטלפון. שם את הטלפון על השולחן שליד. רק שלא יתחילו אגרופים. ואני אומר לו, בואי נשב, מה אתה מבזבז את הזמן שלנו עכשיו עליו? בסוף, ההוא אומר למסעדה, תתקשרו מהר למשטרה. אני אומר לו, בוא מהר נברך ונלך מפה. לפני שתגיע המשטרה ואז נשאר פה שעתיים עם שאלות מטופשות. מהר בוא נלך. אומר לי, כן, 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 אני קמתי, מיד הלכתי. כאילו, מהר, מהר תלך, אל תשאר, אתה תשלם על זה ביוקר. הוא כמובן, הכעס שולט בו, הוא חייב להגיד את המילה האחרונה, נשאר להתווכח איתו, מתווכחים. עכשיו, אני כבר הגעתי למונסי, שעה וחצי נסיעה מברוקלין, בלילה. הגעתי הביתה כבר. הוא עדיין במסעדה, חקירות. משטרה, הם בודקים במצלמה לראות אם מה שהוא אומר שהוא הרביץ לו זה אמת. אמרתי לו, טיפש מטופש. אמרתי לך, תקום מהר ותלך, לא יודעים מי אתה, לא יודעים מה אתה, שינבחו עד מחר. אומר לי, אתה צודק, למה אני אף פעם לא שומע? הוא בזבז שבת שלוש ומשהו בלילה. בסוף נתנו לו ללכת, לא היה כלום. אבל הוא שרף שם יותר משעתיים. תראו מה זה מידת הכעס. אפילו לחשוב צלול, והוא אדם מאוד חכם, גם בן אדם מאוד טוב, אבל גם באנשים חכמים וטובים שהכעס משתלט, אתה נהיה בול עץ. אני אומר לכם, זה באמת אדם חכם, לא סתם זה נותן לו מחמאות. חריף. הוא מאבד את האשתונות. בזמן העצבים, הבן אדם לא יכול לחשוב. והוא אומר לי, אני לא מבין, איך זה הבן אדם ככה צועק ומבזה ואתה לא מתייחס, אתה לא מזיז לך, מה, אתה לא מתעצבן? אני התעצבן, אמרתי לה, אני כבר רגיל לנופחים האלה, שינבחו מהבוקר עד הלילה. אדרבה, זה רק מעלה לי את העולם הבא. איפה זה כתוב? בזה נסיים. בזה נסיים, שימו לב. ודרך צדיקים, מסכת שבת, עמוד פי חטא.
הם נעלבים ולא עולבים, שומעים אלבונות ולא מחזירים, שומעים חרפתם ואינם משיבים. יש לו מה לענות, גם חריף, הוא יודע לדבר, שותק. למה אתה לא עונה לו? לא מתייחס אליו. תייחס אליו, הוא יחשוב שהוא חשוב, הוא לא שווה כלום, לא מתייחס אליו. לא, אבל הוא הורס לך את השם. השם שלך יהיה לפי מה שהשם ירצה. אין לך מה להתייחס לכל מיני נבחנים למיניהם. עושים מהאהבה ושמחים באיסורים. שומעים? עכשיו תשמעו טוב. אם אדם הזה הוא פרנס על הציבור, ממונה על בית כנסת, על ישיבה, ראש העיר, ראש ממשלה, הוא בתפקיד ציבורי, ממונה על הציבור, והוא רוצה לכעוס על הציבור כדי שיחזרו בתשובה, להחזיר אותם למוטב, תתביישו לכם איך אתם גונבים, איך אתם ככה ואיך אתם חללים שבת, ומותר או אסור? האם מותר לצעוק על הציבור? לא. מותר. כיצד יעשה? אם זה לקידושת השם. כי אז הוא גורר עבירה. אם הבן אדם מודע לזה שהוא עושה, שהוא מישהו מעמיד אותו ואומר לו על עבירה מסוימת, עד עכשיו הוא עשה את הדבר, הוא לא ידע שהוא עושה עבירה. ברגע שהוכחת בן אדם על ידי עבירה, עכשיו אם הבן אדם עושה את זה, אז הוא באמת עושה את העבירה. הוא אומר דברים של היגיון, בואו רק נראה אם זה אמת, כן? לא כל מה שנשמע הגיוני הוא אמת, אתם יודעים. בגמרא יש הרבה ויכוחים, שניהם נראים מאוד משכנעים, שני הצדדים. בסוף ייתכן שאחד יותר אמת מהשני. זה מה שאמרתי. אז אני אגיד לכם מה כתוב. כיצד יעשה? יראה עצמו בפניהם שהוא כועס כדי לייסרם. מה שהוא אמר לא נכון. כי אם זה עבירה להראות את עצמך כועס, אז אדרבה, תראה את עצמך רגוע. פה הוא אומר לך, אל תכעס באמת. בלב אל תכעס. אבל תראה שאתה כועס. משמע, זה לא בא להראות שאתה כועס נגד אנשים שעושים עבירות. הילד שלך עושה דברים שאסור, מותר לך להראות לו שאתה כועס. למה? שהוא יבין שהוא יגזים. אם תדבר איתו רגיל, הילד שלך יפיל קצת מים על השטיח. לא בגדיל, אתה לא הולך לצרוח עכשיו, נכון? אז אתה אומר לו, תביא מגב ותייבש. אבל אם הוא עשה משהו ממש חמור, לא יודע, שיקר, גנב, דיבר, אמר איזה כללה, ואתה ממש מעמיד פני כועס, ואתה ממש מוכזב, הוא מרגיש רע עם עצמו. אתה מעורר אותו לעשות תשובה ולהתחרט, כן? אז מותר. ותהיה דעתו מיושבת בינו ובין עצמו. זאת אומרת, יוצא שפה הכעס, האיסור הוא לכעוס מבפנים. זה משחית אותך מבפנים. זה שאתה לפעמים מראה שאתה כועס, אין בעיה. וגם אמרתי לכם, הספר הזה הוא המצפן. אם אתה רוצה לדעת מהי האמת, אורחות צדיקים. זה הספר שיראה לך, קודם כל הוא מאוד לא פוליטיקלי קורקט. אין אצלו את השטויות האלה להתחנף לרשעים, זה... הוא אומר לך מתי אתה צריך להיות רחמן, מתי אתה צריך להיות אכזר, מתי צריכים לדבר, מתי צריכים לשתוק, מתי צריכים להילחם ברשעים, מתי צריכים לשתוק. והוא בשיטתו תמיד, כמו שהתורה אומרת, לא להיכנע לעולם לליצנים, לשונאי הדת, למה שנקרא בימינו אתאיסטים. איך אומרים, כמו שכתוב בהגדה של פסח, אך את שיניו, רשע מה הוא אומר, מה העבודה הזאת לכם? מתוך שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר, הפתה כעת שיניו. קודם כל ארבעת האנשים בהגדה. בהגדה זה הפן אדם אחד. בסדר, יש על זה אלפי פירושים, לא ניכנס לזה עכשיו. אבל כן, אורחות צדיקים, הנה אורחות צדיקים. זה ספר שנכתב קרוב ל-800 שנה בערך. זה מתקופת הרמב״ם, זה תקופה של גדולי ישראל, זה לא מהיום, כן? וכאן לשיטתו, כשמגיע לוויכוחים עם הרשעים, שונאי הדת, אלה שמבזים רבנים, אלה שמבזים תלמידי חכמים, אלה שמוציאים שם רע לדת, אלה שעושים כל מיני צחוק מרבנים, מדרשנים בדרשות שלהם, קוראים להם בשמות גנאי, הם הרשעים הכי גדולים בכדור הארץ, האנשים האלה. אין להם חפרה לעולם, קורא לזה בשם כזה, וקורא לה הוא בשם כזה, וממציא לאנשים שמות, למה? בגלל שהם לא תומכים בו, או בגלל שהם לא בשיטתו.
או בגלל שהם העדיפו רב אחר עליו. במקום לשתוק, איך אומרים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, אולי עוד יצא לו מזה משהו, הוא חייב לקרוא לכל אחד בשם גנאי, ולהביש ולהמיס את הדת בעיני הציבור, ואחר כך אנשים לומדים לבזות רבנים, ואלה ששומעים בקולו של אותו רשע, גם הם מבזים את הרבנים, כי אם הוא קורא להם בשמות, או קורא להם בשמות כאלה, השם ירחם, סימן שזה לא עבירה. אפשר לזלזל ברבנים גדולים, שמלמדים תורה יום ולילה, ומחזירים אלפים בתשובה, אין בעיה, נקרא להם בכל מיני שמות גנאי. ואנשים כאלה, ככה כתוב. ולמי יש מושחתים מהרבנים? אין, קודם כל תשמע טוב, גם לשון הרע זה על האמת אפילו. אסור להגיד לשון הרע על האמת. מתי כן מותר? שיש נפקמינה להלכה, שמישהו הולך ליפול ביד של הגנב, ואם לא תזהיר אותו, אז הוא באמת יפסיד את כספו. אז מותר. אתה קורא לבן אדם, אומר לו, אל תיתן לבן אדם הזה כסף, הוא גנב, אני עבדתי אצלו, אני מכיר אותו. זהו. אבל לא להוסיף, ולא להגזים, וכמה שפחות להגיד. לא לנקום, בגלל שאתה שונא אותו. לפעמים הכי טוב להגיד לו, תשמע, עדיף לא להיכנס לפרטים, תיתן למקום אחר. למה, כבוד הרב, למה, זה לא טוב? לא, לא, לא חשוב. יש מקום טוב מאוד, תלך תן שם. יש כאלה נודניקים, לא עוזבים אותך. למה, למה, תגיד לי. אין, שאין ברירה, אין ברירה, כי אם אתה לא תגיד לו, הוא ייתן בסוף. מצווה להציל אותו. אבל ללכת ולעשות מזה מופע וצוחקים על אנשים וכל הדרשה יעני דברי תורה מבזים איזה תלמיד חכם וקוראים לו בשמות אוי להם אוי לנשמתם גיהנום קלה והעונש שלהם לא ייגמר והוא בשיטתו שאתה רואה כאלה רשעים ואפיקורסים וכאלה שמבזים תלמידי חכמים להילחם בהם בכל הכוח אסור להיכנע להם שתיקה לפעמים כהודעה שאתה שותק להם הם מקבלים עוד יותר כוח אתם רואים? הנה אמרתי עליו כך וכך למה הוא לא מגיב? אם זה היה שקר הוא כבר היה תובע אותי נכון? לא כולם כמוך רשעים רצים לבית משפט של כופרים לתבוע יהודים שם הרי מי שתובע יהודי בבית משפט של חילונים אין לו חלק לעולם הבא הוא לא מצטרף למניין ידעתם את זה? עכשיו אתה לוקח יהודי לבית משפט בתל אביב, תובע אותו על כסף. והבית משפט פוסק שהוא צריך לשלם לך כך וכך כסף. בית משפט חילוני. והוא שילם לך את הכסף, זה נחשב לך בשמיים 100% גזל. מה, אתה אומר לזכור את כל המשפט? רגע, אף על פי שאם היית לוקח אותו לדין תורה, ובדין תורה היו פוסקים לך אותם פיצויים, כמו שפסקו לך בבית משפט בתל אביב החילוני, אם היו פוסקים לך את זה בבית דין, זה לא גזל, כי זה על פי דין תורה. ואם פסקו לך את זה בבית משפט של גויים או בית משפט של חילונים, גם אם זה במקרה מתאים לחוקי התורה, גם כן נחשב לך גזל. בית משפט חילוני אסור לשים שם מזוזה. זה ההלכה. אסור לשים שם מזוזה. מי שנכנס להיות שם שופט, אין רשע יותר גדול ממנו, גם אם יש לו כיפה. אסור לדרוך שם. מי שתובע יהודי בבית משפט של חילונים הוא מוסר, הוא לא מצטרף למניין, לא מקבלים את הילדים שלו לאף ישיבה, לא מתחתנים איתו, הוא בחרם עולמי, הוא בנידוי, לא אומרים לו שלום, לא אומרים לו שבת שלום, הוא בא לבית הכנסת מגרשים אותו, לא גרים בשכונתו. אתה דוגל לסגור את כל בתי המשפט שלך? לא, אני דוגל בלפתוח בתי דין לפי דיני תורה. ומה עם כל אלה הקיימים, הבתי משפט האזרחים שמוצאים? לא צריכים אותם, זה הכל דיני שקר. זה דיני טורקיה ואנגליה. תפתח בתי משפט לפי חוקי התורה. רגע, רגע, רגע. לפי חוקי התורה. רגע, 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 תקשיב. ותכפוף את המשטרה בישראל לחוקי התורה. מה הפירוש? אני אסביר לך. עכשיו, באים שניים לדין. יש דין. המוציא מחברו עליו הראיה. אתה רוצה שחבר שלך ישלם לך, אתה טוען שהוא חייב לך כסף, אתה צריך להביא ראיה, נכון? איך מביאים ראיה? שני עדים. איזה עדים? שומרי שבת. חייבים שומרי שבת. חייבים עדים נאמנים. ולמשל, לפי דין תורה אין כזה דבר עד מדינה. אדם שהשתתף בעצמו בפשע, כנופיה של שלושה שודדים,
המשטרה משכנעת אחד מהשלוש, הראשון שישבר ויהיה מלשן וילשין על השניים האחרים, משתמשים בו ברוצח הזה הגנב להלשין על השניים האחרים, למרות שלפעמים הוא זה שיזם את הפשע, הוא הפושע הכי גדול, לוקחים אותו בגלל שהוא המלשן שרץ להלשין ולדקור את החברים שלו בגב, רגע, ולוקחים רשע כזה שהאינטרס שלו להציל את עצמו מבית הסוהר, ועל סמך העדות שלו בבית משפט חילוני מכניסים את השניים האחרים ל-20 שנה מאסר. הנה למשל עכשיו יש את ראש הממשלה, חושדים בו בהרבה מעשי שחיתות כבר הרבה 30 שנה, עד היום לא הביאו נגדו שום ראיה ממשית ולא העמידו אותו לדין. עכשיו שכנעו איזה דתילוני אחד שהוא בעצמו מעורב בכל העבירות ובגנבות, שילשין עליו בתמורה לחסינות, לא תשב במאסר, תעשה כמה חודשים עבודות שירות בבית חולים, תלשין לנו על, על ראש הממשלה הימני שאנחנו השמאלנים כל כך סובלים ממנו, תעשה לנו טובה גדולה, ניתן לך פרס, נשחרר אותך, תשמור את כל משגנה, אין שום בעיה, תשלם איזה כנס, תעשה עבודות שירות, העיקר תלשין לנו על ביבי. יכול להיות שבאמת ראש הממשלה בעצמו עשה דברים, אני לא יודע, אני לא נביא, לא יודע מה הוא עשה, מה הוא לא עשה. אבל הוא חסים. אבל בהנחה והוא עשה, רבותיי. בהנחה והוא עשה. איך אפשר להסתמך על אחד ששמים לו אקדח בראש? אם תלשין לנו על ביבי, לא תשב בבית סוהר. לא תלשין עליו, תשב 5 שנים בבית סוהר. זה נראה לכם הגיוני? רגע. זה נראה לכם הגיוני? הוא יכול להוסיף, יכול לפברק, להגיד הוא נתן שוחד, נתן להוא, נתן להיא, יכול להמציא עליו אלה סיפורים, העיקר שיעזבו אותו. הבנתם? למשל, 3 הלכו לרצוח מישהו, הוא זה שירה. הוא אומר, הוא ירה, זר ירה. אומרים לו, לא, אבל אומרים, הוא ירה, לא לכם, הוא שקרן, זה ירה. הנה, אני מעיד, יאללה, בוא. עסקת טיעון, חותם את מדינה, מלשין על ההוא שהוא ירה, ההוא יישב 20 שנה בצוהר. אין הוכחות פורנזיות בכל... זה רק על רצח פורנזיות. אוקיי, פורנזיות, אני יודע בדיוק מה זה. DNA וכל מיני דברים. נכון. אז זה מילה נגד מילה. חכה. יכול להשתבש על... עשית המילה של מישהו שזורק פה... אז בוא אני אגיד לך משהו, שמע טוב. ההוכחות האלה של DNA... קודם כל, אני לא יודע אם אתה יודע, יש חברה בישראל שהמציאה דרך לפברק DNA. אני יכול לשתול DNA שלך בזירת הרצח, למרות שמעולם לא היית שם, ידעת את זה? על ידי שערה גם, כן. אוקיי, אז תשמע, אז קודם כל, יש כבר חברה שיכולה לזייף DNA. התורה לא אמרה שמרשיעים בן אדם ברצח לפי DNA, מה שכן, אפשר להפעיל על הבן אדם לחץ עם DNA. למשל, אפשר לבוא להגיד לו, אדוני ציק, הנה ה-DNA שלך התגלה בזה, זה 1 ל-10 מיליארד. זה לא יכול להיות שזה מישהו אחר, יודעים שזה אתה. נכון. עכשיו, אתה רוצח, לפי התורה צריכים להוציא אותך להורג. אין לנו 2 עדים שרצחת. מצאנו רק את ה-DNA שלך בזירת הרצח. אוקיי. אולי הוא היה שם לפני שנה, אולי הוא ניקה שם שטיחים לפני חודש, אולי הוא נתקר מהמכונה ו... רגע. בסדר, אז מה מותר כן לעשות? להפעיל עליו לחץ. יודעים שזה אתה. לשלול ממנו זכויות, להכניס אותו למאסר, לאיים עליו בכל מיני דברים, עד שהוא מודה. הבנת? ואז הוא מודה, והוא משחזר את הרצח, וצריכים לבדוק ולראות שבאמת הוא יודע את כל הפרטים, כי לפעמים אדם מפליל את עצמו בשביל כסף. למשל, הוא עובד אצל ראש המאפיה, הוא אומר לו, תשמע, תיקח עליך את התיק, ניתן לך 3 מיליון דולר למשפחה שלך, לאשתך ולילדים, נדאג לך בכלא, תהיה מלך, יהיה לך כסף כמה שתרצה, אף אחד לא ידבר איתך, ואם לא תיקח עליך את התיק, נוריד לך ילד. איזה ברירה בדיוק יש לו? בטח שהוא יגיד, אני רצחתי. שחיתות, וכמו הפרשה של תאיר... רגע, רק לסכם, כי ממש עבר לנו הזמן. אני, עוד פעם, אני אומר כזה דבר. אם ידונו על פי דיני תורה, על פי עדים, יכולים להשתמש ב-DNA, יכולים גם להשתמש במצלמות, אבל הרשעה בדין, כמו שהתורה אמרה, מי מוסמך לתת עדות, מי לא, מי יכול להעיד מהעדות שלו לא קבילה, וגם אדם לפעמים הוא לא נורמלי, לפעמים יש אדם שמודה בפשע,
והוא לא עשה את הפשע. אני דיברתי על זה בסדרה של הפסיכולוגיה, כן? שאדם לפעמים רוצה להתאבד, ומעטת מודע הוא מסגיר את עצמו במעשה שהוא מדמיין שהוא עשה. ויש כל מיני מחלות נפש, ויש אדם שמודה בשביל כסף, ויש אדם שמרגיש רגשות אשמה על חטאים שהוא עשה בעבר, הוא מפליל את עצמו במעשה הזה, כי הוא כבר לא יכול לחיות עם הרגשות אשמה. יש הרבה דברים בפסיכולוגיה של המוח של האדם, שגורמות לו להודות בפשע שהוא לא עשה. אני רק אומר, וזה מאוד מאוד עמוק, שהלוואי שבחוקי מדינת ישראל היו הולכים לפי חוקי התורה. למשל, דוגמה אחרונה, וממש תרשו לי בזה לסיים בלי הערות. בחוק מדינת ישראל כתוב שאסור לדבר לשון הרע אחד על השני. אבל ההגדרה של המילה לשון הרע שלהם היא נגד התורה. זה לא מה שהתורה אומרת. התורה אומרת לשון הרע זו האמת. אסור לדבר, רובן אסור לו לפרסם אמת על שמעון, בגלל שהציבור רוצה לשמוע רכילות עסיסית בעיתון. זה אסור בתורה. גם אם זה אמת, אסור לו לחשוף את זה. אם אתה ממציא עליו עלילות ושקרים, זה נקרא מוציא שם רע. זה עבירה יותר חמורה מלשון הרע. לשון הרע זה אמרת רק את האמת. אני אמרתי את האמת. בחוקי מדינת ישראל, אם אתה בא ומלשין על בן אדם, וחושף אותו לעיתון, והרסת לו את החיים לאשתו, לילדים, וכותבים עליו את כל מה שהוא עשה, שהוא היה נער, וכל הסטיות שלו, ודברים שהוא אמר, ודברים שהוא עשה בטיפשותו, או איזה וידאו שפעם הוא היה שיקור, והלך הרום באיזה מקום, ואתה חושף את זה, ועכשיו הוא תובע אותך, והוכח בבית המשפט שלא שיקרת בכלום. כל מה שאמרת עליו באמת היה וקרה, ואתה מביא הקלטות ועדים והכל, לא רק שאתה לא נענש, הוא עוד משלם לך את ההוצאות משפט, עשרות אלפי שקלים. זאת אומרת, רצחת אותו, הרסת לו את החיים, גמרת לילדים שלו את החיים, רק בגלל שרצית לפרסם רכילות בעיתון כדי למכור עוד כמה עיתונים, על הדם של היהודי הזה, שהמעשים שהוא עשה היה לפני 20 שנה ומאז הוא נהיה צדיק גדול. חוקי המדינה אומרים, אין שום בעיה, מותר. מתי תצטרך לשלם לו פיצויים וגם כן סכומים מגוחכים? שהוכח שהמצאת עליו עלילה. אמרת שהוא זה שגנב את הכסף והוא הצליח להוכיח שזה היה מישהו אחר שגנב. הוצאת לו שם של גנב, זה לא היה נכון, הנה הוכחה שאני לא נגעתי בכסף, על זה יגידו לך תן לו 10,000 שקלים פיצויים. הוצאת דיבה, הבנתם? מה אתם רואים מכאן? שחוקי התורה הם אמת וחוקי המדינה הם ברובם שקר. וככה שולחים אלפי אנשים חפים מפשע לבתי סוהר, וככה משחררים אלפי פושעים בלי שום עונש, ולוקחים מחבלים ורוצחים ופלסטינאים צמאי דם, ומכניסים אותם למאסר ונותנים להם לחם עם זעתר ולבנה, ונותנים להם שש בש, ונותנים להם ללמוד באוניברסיטה הפתוחה, ואנחנו צריכים שלם, וממנים להם רופאים ורופאי שיניים, ומשחקים כדורגל ונהנים מהחיים, והאישה שלהם פטמה באה כל יומיים להתייחד איתם, והם מביאים עוד מחבל לעולם, וגם המחבל הזה מקבל ביטוח לאומי גם כן על חשבוננו. זה דברים כאלה בחיים לא היה על פי חוקי התורה. הבנתם? ואחד שיורה במחבל הוא הפושע. אם היו חוקי תורה במדינה, אני מבטיח לכם וגם לחילונים שיקשיבו לדרשה הזאת, תאמינו לי שזה לטובתכם. אתם כל כך שטופים נגד התורה, נגד, משטפו לכם את הראש, צור מהשטות הזאת. חוקי התורה היא בעדכם. ואם אתם פוחדים שיתחילו להוציא מחללי שבת והומואים להורג, תירגעו. אי אפשר להוציא להורג בלי סנדרין. ולא תהיה סנדרין עד שלא יבוא משיח. ושיבוא משיח במילא כל המחללי שבת ייעלמו. גם בלי הוצאות להורג. אז ככה שאין לכם מה לדאוג. כל מה שאתם עושים עכשיו תוכלו להמשיך לעשות. אבל לפחות תפסיקו לממן מחבלים. אם מישהו יגנוב לכם, לפחות הוא יחזיר לכם כפול. לא יושיבו אותו במאסר לשחק שש בש. מה זה מועיל לך אם מישהו גנב לך מיליון שקל, אם הכניסו אותו למאסר? שיחזיר לך 2 מיליון. מה שרצה לעשות לך, שיעשו לו, שיקחו לו את הבית ויתנו לך. תאמינו לי שביום שחוקי התורה יחולו במדינה, אתם תראו שהמדינה שלנו תפרח פי מיליון יותר. אבל עד אז... ועד שיבוא משיח, נצטרך כנראה להמשיך לסבול. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.